ברוכים הבאים למופע הפספוסים של החבובות. ערב טוב, ג'יי. ערב טוב. וערב טוב גם לך, די. ערב טוב גם לך, סי. והערב, מה אתם עלולים לפספס אם לא תהיו ילדים טובים? הערב אני רוצה לדבר איתך על אירועים משמחים. אתה יודע שכל הארגונים הרציניים והחשובים חוגגים את אירועי 100 שנים לקיומם. בוודאי. רק אתמול הייתי באירוע פצצות לגבות. קק"ל חגגו את אירועי 100 שלהם בסטייל. פספסתי, אבל אני לעומת זאת הייתי בתל אביב, שחגגה גם היא 100, טילים לריסים. היום יום הולדת לעיר העברית הראשונה, תל אביב יפו. שמע, זה נראה היסטרי, אבל זה כלום לעומת האירוע של הדסה, שהיה שיצים לציצים. זה באמת נראה אירוע, אבל עזוב שטויות, אני הייתי באירוע 10 שנים ליעקב, הסנדלר הפרסי מהשכונה שלי. היה סבבה אגוזים. חבר דהי, שאהל נבר, בסיורס, אז אין גבילה גרשן... אני מצטער להפריע לכם, אבל אירוע כמו זה שתוכנן עוד אף אחד לא ראה. שמעתם על חגיגות המאה לג'וינט? שמעתי על ג'וינט. שמעתי על מאה. אז הנה, חגיגות המאה לג'וינט! חבל, זו דווקא הייתה הזדמנות להכיר עוד סוג של ג'וינט. אופס, פספסו. למה בעצם הם לא עשו כלום? כסף? אולי זמן? עצלות? אולי יש דברים יותר חשובים? טוב, לא נורא. תמיד יהיו להם את אירועי 200, לא? או שלא.